היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. הרבה זמן לא הייתי אתכם וסוף סוף חזרתי. והיום אני אספר לכם 5 עובדות מגניבות על מאכלים. מה אתם יודעים על האוכל שאתם אוכלים? אתם אפילו לא מדמיינים כמה סודות יש בדברים רגילים שאנחנו אוכלים יום יום. והיום אני אגלה לכם חלק קטן מהם. מספר 1. כל פעם שאנחנו הולכים לסופר או למכולת אנחנו רואים תאריכים. על הכל, כמעט לכל דבר יש לו תאריך תפוגה. אבל למרות שהוא כתוב על האריזה, לא תמיד המוצר מתקלקל באותו תאריך. למשל דבש. דבש אמיתי בלי תוספות לא מתקלקל בכלל, ולכן פשוט לא יכול להיות לו תאריך תפוגה. בקבר אחד משושלת הפרעונים התגלתה צנצנת דבש בת יותר מ-3,000 שנים, ולאחר בדיקה כימית המדענים אמרו שהדבש ראוי למאכל. מספר 2. כולנו מכירים את הטריק עם הביצה והמים, נכון? אם הביצה טריה היא תטבע, ואם היא מקולקלת היא צפה, אבל בטח לא ידעתם למה זה קורה. זה קורה בגלל שקליפת הביצה היא קשה, אבל חדירה לאוויר, וככל שהזמן עובר, כך גם נכנס יותר אוויר לתוך הביצה. וככל שיש יותר אוויר בתוך הביצה, היא תצוף גבוה יותר. מספר 3. כשאתם הולכים לקנות ירקות, תמיד אפשר לראות פלפל מתוק ב3 צבעים. אדום, צהוב וירוק. ממש כמו רמזור. אני בטוח שרובכם חשבתם שזה 3 סוגים שונים של פלפל, אבל לא, זה לא נכון. כל 3 הצבעים הוא סוג אחד של פלפל, רק בשלבי בשלות שונים. בהתחלה הפלפל הוא ירוק, אחר כך הוא הופך לצהוב, וכשהוא בשל לגמרי הוא אדום. ובגלל ששלבי הבשלות הם שונים, גם הטעמים שונים. ככל שהפלפל יותר בשל, כך הוא גם מתוק יותר. אז אם אתם מחפשים את הפלפל הכי מתוק בשוק, תמצאו אחד בצבע ארגמן, זה הכי טוב. מספר 4. אנחנו יודעים שהעגבניות מאוד בריאות, ורובנו אוהבים לאכול אותן. אבל לפני זמן רב, במשך הרבה שנים, האירופים חשבו שהעגבניות הן רעילות ואסורות למאכל. איזה מזל שבסופו של דבר התחילו לאכול עגבניות, הרי בזכותן אפשר להכין כל כך הרבה דברים טעימים. אגב, ידעתם שהעגבניה נחשבת גם לפרי, בגלל שהיא מכילה זרעים, ומתפתחת מהשחלה, וגם כירק, כי מבחינה קולינרית היא משמשת לצורכי בישול והכנה. מספר 5. מי מכם טעם פעם פלפל צ'ילי, או בשמו השני פלפל חריף? הוא מאוד חריף, נכון? הרבה חושבים שפלפל אדום חריף יותר מפלפל ירוק. אבל זו טעות. רמת החריפות נקבעת לא לפי הצבע שלו, אלא לפי הגודל. ככל שהפלפל קטן יותר, כך הוא גם יהיה יותר חריף. רוצים את הפרק השני, שלישי, פרק 55? תכתבו על זה בתגובות. וניפגש בסרטון הבא. ביי!